הדאטה לינק באפאצ'י עובד על פריסט, על פריסט של הרדיו, והוא מאפשר לנו בעצם לשלוח מידע כמו נוצדיק או מיקום של חברי מבנה בין כמה מסוקים. כל פריסט ברדיו יאפשר לנו 16 חברי מבנה, ויש לנו בערך 10 פריסטים שאפשר להגדיר מסוקים. איך מוסיפים ממבר לדאטה לינק? מאוד פשוט, נכנסים למסך קום, קומיוניקיישן, בוחרים פריסט, ולמטה נט, וזה המסך של הממברס. יש שתי אפשרויות להוסיף ממברס, אפשר ללחוץ על אחד הקוביות פה, ללחוץ call sign ולרשום שם, לא משנה מה השם, שיהיה רק שלוש אותיות, ואז סאב בשביל טלפון, טלפון זה המספר החשוב. או שאפשר, בוא נמחק את זה דרך הספר טלפונים, Member Directory. יש לנו פה את האנשים שכבר במשימה, פשוט עושים Add, יכולים עוד אחד, Add, אוקיי, יוצאים מ-Member Directory ואפשר לראות, הוספנו 4 אנשים, סליחה, 3 אנשים, אנחנו בן. DL זה מספר טלפון שלי, וזה שם אליאס כזה, לא חייב, אפשר לרשום מה שרוצים. עכשיו נצטרך להוסיף אותם כ-Team. Team זה לשלוח טקסט, ו-Primary, לשלוח פוזיישן. בואו נבקש מיקום מה-Primary Members במסך TSD, נלחץ על Report, Present Position, נבחר, נשנה את המסג' ל-Request, ונבחר את המשתתפים שאנחנו רוצים לדעת לנו צדיק, ונעשה Send. זה עובד רק על אנושיים, לא על AI, אז ככה זה ייראה אם יחזירו תשובה. שם, 3 אותיות והמיקום שלהם. אם נרצה לשלוח את המיקום שלנו, נלחץ על Report, PEP, Present Position, ונוודא שזה Send, ונשלח. דוגמה להודעה שקיבלתי דרך ה-TST, Receive, אתם רואים בלבן, אני לוחץ על זה. אפשר לראות שקיבלתי Position Report מ-Dread. ברגע שלחצתי שוב, זה נוסף לי למפה. אם אני אעשה זום, אז נוכל לראות, זה המיקום שלו. במסך קומיוניקיישן נוכל לשלוח למי שמוגדר Team בקבוצה שלנו הודעות. בואו נלך למסך קומיוניקיישן, נלחץ על Send פה למטה, טקסט, זה פרי טקסט, אפשר לבחור נגיד 2, נבחר 2 וסנד. יש פה כל מיני פריסטים שאפשר לשלוח, כאלה דברים, סנד, או לשלוח את הפריסטים של הלייזר שלנו, סנד, או מטרות שמצאנו, או כל הראוט שיש לנו, ברגע שבוחרים שולחים, לוחצים send. דוגמה להודעה שנשלחה אליי, אפשר לראות למעלה DL message, למטה פתאום מופיע ריק במסך communication. ברגע שאני לוחץ על הריק, אז אני רואה הודעה מסוג free text, אם אני רוצה לקרוא אותה אני לוחץ למעלה review, למטה אני יכול לראות הודעה מדרד, review, ומה שהוא רשם. פה אני יכול ללחוץ delete, צד ימין, ואז הריק ייעלם כי אין יותר הודעות. בואו נשלח נקודה דרך ה-TSD, לוחצים point, ואז בוחרים את הפוינט, שיהיה C51, exit, ובוחרים למי לשלוח.
וסנד.